נמצאים פה ממש מאחורי הבניינים, אפשר לראות שיש פה קמפוס קיפ דיסי ווב קמפוס. זה ממש 16. מאחורי הבניין. בוא נראה מה עוד יש פה באזור. הנה הפרויקט ממש שם. אותו בנייה, חלק כבר משופצים. הנה, וזה זה יוניון שהיינו, זה יוניון. אתם זוכרים את יוניון שהלכנו לראות שם דירה לדוגמה? זה ממש דקה וחצי מהפרויקט, ופה רואים מנופים. נלך עכשיו לעשות סיור בבתי ספר פה באזור.